תגידי, מכירה את העוגיה בפצצי שוקולד באגוזים? בטח! שמים עוגיה אחת פה, עוגיה אחת פה. אתה מועך לי את האושר. אותך לי אמא. רק הטעם ידבר, תהנה נוגה. אם אין לך כסף, אל תקנה, יאללה. גוגונית, באיזה שמפו את משתמשת? פנינה. תגידי, אפשר להשיל את השיער שלך לכוכב? אמרו לי שאת לא אוהבת להתראיין. איזה רקע מדהים. תחשבו איך העברתם את 12 השנים האחרונות בחייכם. 3.7 שנים לימודי סוציולוגיה, 6.2 לימודי תנ"ך, 4.5 ועוד 3.2 לימודי מתמטיקה, ו7 שנים לימודי אנגלית. מה שהשאיר לי 12 שנה נקיים של שכרות, עוללות, מין פרוע, and fun! בכל שעה, בכל מקום, רודף ולא עוזב אותך החום. בין הגלים ועל החוף, ביקיני דק וקרם שיזוף היום. הבחורות יורדות איתנו לדרום. אהבה שלום וכיף כאן על החוף. ובלילה על החול החם, ביטלס וקולות נשיר כולם. ערים הדור הבוקר לא רוצים לישון, ולא חושבים על סוף החופש הגדול. בכל שעה, בכל מקום, רודף ולא עוזב אותך החום. סירת זכוכית בים אדום, מהצפון לקר שתי תיירות. מילים בכל מיני שפות על הסיפור. הבחורות חוזרות איתנו למלון. ובלילה על החול החם, ביטלס וקולות נשיר כולם. כל כך הרבה נשאר עכשיו עוד לעבור, עד שיבוא הסתיו את הקיץ עוד נזכור. כל כך הרבה נשאר עכשיו עוד לעבור, עד שיבוא הסתיו את הקיץ עוד נזכור. ובלילה על החול החם, ביטלס וקולות נשיר כולם. ערים הדור הבוקר לא רוצים לישון, ולא חושבים על סוף החופש הגדול. ובלילה